פרשת השבוע, פרשת תולדות. האבא הגדול שלנו הוא יעקב. הוא נולד בפרשה שלנו. למה קראו לו יעקב? הוא נגע בעקב עשיו, האח שלו הגדול. אני באמת לא מבין. בגלל איזה מעשה שולי וקטן שיעקב עשה בזמן הלידה, זה השם שקבעו לו? התשובה היא, השם של יעקב ושלנו זה המהות שלנו. המהות שלנו כעם, פשוט לנגוע בעקב. לראות ולנצל את הפינה. אני הייתי גר הרבה שנים באירופה. הכרתי הרבה אנשים מאומות העולם. תאמינו לי, רואים לפעמים מה זה יהודי, שחושב על כל דבר קטן. הוא עובד ודואג לילדים שלו ולנכדים שלו ולנכדים של הנכדים שלו. זה יהודי, רואה את הדברים הקטנים. שבת, שלום ומבורך.